היי נשים, מה קורה? זאת שוב פעם, אני מיכל, long time no vlog, בדיוק סיוון מצלמת אותי לאן? לסנאפצ'אט. לסנאפצ'אט, ברור, היא מכורה לסנאפצ'אט, לשתינו יש סנאפצ'אט אם אתם לא עוקבים. אז כן, אז עכשיו אני שותה שוקו עם קאש, שוקו זה הדבר הכי אהוב עליי. כאילו הדבר המשקה הכי אהוב עליי. אז בעצם ניקח אתכם איתנו ליום פינוק של חברת ג'ול, שזה כזה לשיער וזה, וכבר אני אסביר לכם הכל בהמשך. וכן, יעשו לנו דברים בשיער, או לי, לא יודעת, נראה כבר איך ילך. וזהו, אז שיהיה לכם יום נפלא. So, בינתיים, היא סיימה את הוולוג, זהו, ביי. טוב, אז ירדנו מהמונית והגענו לפה, וזה הבניין. טוב, אז הגענו לגדעון קוסמטיקס, ויש פה כל מיני יוטיובריות, יש פה את קרין, ויש פה, היא גם עכשיו מצלמת ולוג, לירון. הנה הבלוג שלי. מגניב, ולוג בתוך ולוג. דסיסוש, כן, היוטיוברית שלי, שייכת לי. ויש פה את יובל. אני עושה את זה בלעדיי. רגע, אני גם צריכה. יובל. וואי, איזה מגניב. יש לך ממש פנטו. אני מבקש לשבת, בנות. כולן מצלמות. ויש לנו את רבי, שבדיוק מתחילה כבר. היא תצבע לאדום, ג'י ג'י. יובל, יש כל כך הרבה טכנולוגיה עם... כן, וואי, איזה מצלמה אלוהית. חדשה. כן, מהממת. כאילו לפעמים אני אסתכל, אבל אני רוצה לציין מישהו אחר, אני כזה, רגע, אני לא רואה כלום. ואז אני רואה אתכם. הורסת. זה אני? לא. לא, אני לא. טוב, נעשה טיפוח, כאילו, חפיפה, מסכות. טוב, כן, אבל לא יודעת, מה אתה מציע שאני אעשה? קצת להסתפר אולי, קצת לרדת אותו. יאללה. דברת איתה, היא מאוד מספקת. היי, היי, היי. טוב, אז אני אעשה כנראה מדורג בשיער. מה תעשי, קרין? גוונים, קצרות, ולקצר קצת. זה פוני שפעם היה בובה. זה חרי. לא, גם לי פעם היה כאילו, ואז זה מתארך לה. סיוון, מטרידים את סיוון. זה מה שהיא. סיוון, תעשי פרצוף. איזה מטורף. איזה, וואי, זה ממש אדום. זה כמו שאמרת. לא, זה בדרך כלל כחול. יואו, כן, זה נראה ורוד. כן, זה נראה ורוד ממש כזה. בכלל שכחתי לעשות בסנאפצ'אט, אתם לא מבינות, אני הולכת להסתפר היום. נראה לי הן באות להציל אותך. לירון, מה אתה עושה בשיער? זה ממש ורוד. אני לא יודעת, נראה לי שאני מקצר קצת. קצוות? אולי אומברי. וואי, אומברי, מהמם. קרין תעשה עכשיו גוונים, כבר התחילו לה. בחרת כאילו צבע? מה, בלונדיני בעיר או... בני שמש. זה המותג לטיפוח השיער, יש להם כל מיני מוצרים, אני אדבר על זה בהמשך. כמו שאמרתי לכם, זה חברת ג'ול. היי, וואי. יום. כל כך הרגעתי לרגע. ועכשיו חופפים את יובל. אבל התאורה כאן נוראית, ועכשיו בכל הוולוגים אני אהיה כאילו... למה? התאורה מהממת. מפנקים לה את השיער. האמת שממש כיף. והנה עמית, יום אחד גם את תהיי יוטיוברית. האמת הכי מתאים לך, עמית. כן. עזבו אותי, תודה. והנה עוד ולוג שאני אראה בו נורא. והנה החייזר שלנו. מסרקים את יובל במסריק שיש לי, של ג'ול, שגם קיבלתי. והוא ממש טוב.
טוב, אז חשבתי אולי לעשות גוונים, אבל אני לא כל כך סגורה על עצמי, כי זה קצת מפחיד אותי לצבוע את השיער. איזה צבע אתם חושבים שיתאים לי? הם לא יכולים לענות לי על זה כמובן. מה עושים לך היום? יעשו לי מדורג, בסוף החלטתי בלי גוונים. מי שמעצבת לי את השיער, מה שמך? אלינור. אה, נכון, אלינור. אז היא ככה התייעצה איתי. אלינור, את יכולה לספר לי קצת על עצמך? את יכולה לספר קצת על עצמך? כן, אלינור עיצובים, יש לי בעלת מספרה ביבנה. אני אוהבת לעשות אנשים יפים. בעיקרון אני עוסקת בכל תחום האסתטיקה והיופי, ועכשיו אני שמחה לספר את מיכל. מיכל. את חלק מגדעון קוסמטיקס? כן. יש, לא, לא הבאת לשאלה. עמית, את זוכרת שסיפרתי לך שאני רוצה לתרום את השיער? אז השיער שלי, אמרתי לך, הוא לא מתאים ל... אמרת לי. כן, השיער שלי פשוט לא מתאים לתרום אותו, אז אם אני רוצה לתרום אותו, הם צריכים לעשות לי כאילו, כמעט קרחת. כאילו, קרמת אורה. וזה היה סלפי של... אה, את מצלמת, של רמי. רבי, מה עשו לך היום? רבי בא לטוטלות. כן, כאילו היא יודעת, היא מחדשת. אני כבר רואה לי קרוע. כמו כשאני באה לזהבי, הוא ישר יודע. שבי, אני כבר מערבה בך את הצבע. את יודעת למה אני שמעת את הסבלה הזאת? למה? בגלל ג'קלין. אני מתה עליה. אז כמו שאתם רואים, סיפרו אותי, עשו לי מדורג. עכשיו נעשה את הפן. ככה כמו אימו. היי אוש! היי. אז השתלטתי למיכל על הוולוג. השתלטתי לכולם על הוולוג היום. ורק רציתי להראות לכם איזה יפה אני נראה. עשו לי כזה תסרוקת מרממת וגוונים וצבע כסף. וזהו. והייתי רוצה לצלם את מיכל לבלוג שלה, אבל עושים לה פן וזה עושה מלא בראש, אז עדיף שלא. אני אראה לכם מה הולך פה מסביב. רבי עושה לעצמה פן, לירון מצלמת, עמית מצלמת, קרין, בוא נראה מה קרין עושה. קרין יושבת ולא עושה כלום. מה עשו לך? צבע? אבל יראו אותו בטח בפן. ומיכל שם. תאמת שזה האורך שלי. זה כאילו פשוט מדורג. טוב, אבי. כאילו, מה יש מאחורה? כלום. אני לא שפה, אולי אתה עושה נעים. זהו. קיצר, מה אתם חושבים על השיער החדש שלי? כן, כאילו, השיער החדש שלי, כולי עשיתי מדורג, זה עובד. אם תסתכלו על הצעדים, תראו את השיער האדום של רבי על הרצפה, והשיער שלי, הנה זה נראה לי שלי. ולקרין עושים עכשיו פן. טוב, אז אחרי שסיימתי להסתפר, אני ממש רבע, בהתחלה שהגענו לפה לא הייתי רבע, ואני רבע. אז בואו נבחר מה אני רוצה. אני אקח, נראה לי בורקס, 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 כזה, זה נראה לי טעים. בואו נאכל. אני מזוג על עצמי שתייה. נראה לי קולה. אז אנחנו עכשיו באולם התצוגה של גדעון קוסמטיקס, ויש פה כל מיני דברים מגניבים. הנה כל היוטיובריות. כל למעשה, והציוד
מותג יפני מאוד מאוד מיוחד ומוביל בתחום של מספרות, כל תחום הטיפוח בעצם. יש לנו את... בואו ניכנס פנימה, אני אראה לכם. טוב, אז סיימנו ועכשיו כל הבנות עוזבות וכולן מצלמות. קיבל עכשיו מצלמת, לירון עכשיו הולכת, וקרין ורבי, ואני וסיוון נחכה למונית שלנו. טוב, אז אני אראה לכם מה לבשתי. הסנדלים זה מחנות שקוראים לה, היא באינטרנט, זה מאתר מ.שי. הצמיד והשרשרת נראה לי מטופ 10. השמלה מפאשן 24, זה גם מאתר בגדים באינטרנט. וזהו נראה לי. והתיק מ-99, כן, שאני משתמשת בו כל הזמן, הוא השאר הסתר. חזרתי הביתה, והיה ממש כיף. וזהו, כן, כמו שאתם רואים, ככה זה נראה. אני מתלהבת יותר מדי, אה? פשוט אני לא רגילה לזה, כי הרבה זמן לא הסתפרתי, וזה טיפה יותר קצר, כי השיער שלי בדרך כלל מגיע עד לפה. אפילו יותר ארוך עד לפה, כן. אבל כן, אני דרגה לי אותו ממש נחמד, וזה נראה לי יותר מתאים לי לפנים לפחות. וזהו, וחשבתי רעיון מגניב, ואני אראה לכם מה שמתי בתיק שלי ליום, להשקה הזאת בעצם. אז בואו נפתח את התיק. דבר ראשון, היה לי את הפלאפון, היו לי את האוזניות, ופה יש, בעצם הם הביאו לנו את זה, זה של ג'ול, זה החברה שהשתמשו בנו, כאילו שמו את זה על השיער שלנו, זה מטפח את השיער, כל המוצרים שלהם, והריח של זה היה פשוט משגע, וזה היה כזה כיף איך שהיא, כאילו... איך שהיא עשתה לי את השיער, אז כן, זה החוברת, לא כזה מעניין. ופה הם אמרו לנו שיש, נראה לי קרם, מה זה, מסכה לשיער, בוא נראה מה רשום. מסכת הזנה לשיער יבש ופגום. השיער שלי לא יבש, אבל מעניין. אני אשים אותו על הקצוות רק, אז זה יהיה סבבה. האמת שכן, בקצוות הוא יבש. טוב. ופה זה התיק של המצלמת וידאו הזאת שאני מחזיקה ביד, שכבר ראיתם. הארנק שלי ורוד יפה מאתר שקוראים לו מ.שי של קניות באינטרנט. סתם נייר שיהיה לי. מתן לפלאפון שלא השתמשתי. מתן למצלמה שלא השתמשתי. בוא נראה מה יש בתא קטן. בתא קטן שמתי גלוס לטאצ'אפ, למרות ש... כי אני לא אוהבת לעשות טאצ'אפ עם מודם. סתם שיהיה לי לחות בשפתיים, זה מיללין. זה, אתם יודעים, כזה אויל שיט שיהיה לי, הזעתי אז השתמשתי בו. ושמתי אותו כזה באזורים שאני מזיעה. וסתם דוגמית של בושם למקרה שאני שוכחת לשים בושם. וזהו כעיקרון, אין לי יותר כלום. בוא נפתח את זה, בא לי לראות איך הקרם נראה. יש לזה ריח, כבר מהכן. ריח טוב כאילו. וואי, זה ריח חזק, פרחוני. טאדאם, טאדאדאדאם. רשום שזה הנוסחה החדשה, אז ככה זה בעצם נראה. וכן. מואשר בשמן האינקה, אינצ'י. מישהו יודע מה? מה זה? אז הנה, וואו, זה ממש מלא. שזה ריח ממש, וואי, זה ריח נראה לי ששמו לי על השיער. התאהבתי בזה, כאילו. השיער שלי גם ממש נעים, כאילו. אולי בגלל שעשו לי פן, יכול להיות בגלל זה. אז זה כל הוולוג. פעם ראשונה שפגשתי היום את קרין. לירון, ידעתי שאני הולכת לפגוש את שתיהם, והייתי ממש בהלם שגם פגשתי את יובל, לא ידעתי שהיא עומדת לבוא. ממש התרגשתי באמת, גם לפגוש את רבי, ובאמת היה מאוד נחמד. וזהו, אז אני מקווה שיהיה לכם יום נפלא, וביי!